السنة الأولى من عمر جبريل مرت بسرعة. أنا براكب كيف كل لحظة من عمره عم بكبر. مطاط؟ تعال هالمطاطين. When I created Five Broken Cameras together with Emad, I thought, how can I create an emotionally charged film that maintains a very gentle tone? A tone that enables the viewer, regardless of their political opinion, to go through an emotional experience of what it means to live under occupation. لما بلش جبريل يحكي أول كلماته كانت لحظة سحرية. شو هذا؟ الراشر بعد وين رحت انت؟ جلال جدار. It's very important for me to show the film in a diversity of places, to a range of audiences, as well as to Palestinian audience. It is especially important for me to show the film here in Israel, particularly to Israeli youth, because there are young people who will be obliged to be drafted to military service just a few years from now. והחשיפה הרבה לכל מה שקורה שם בשילוב של זה, הכל מקושר לסיפור אישי של בן אדם, זה, כן, זה היה מצמרר, לא ידעתי מה, לא, זה היה פשוט, אין לי מילים איך להסביר את זה. זה נורא, זה מציאות נורא מייאשת. וזה שבכל זאת, כל יום שישי, כאילו, הם קמים והולכים להפגין, זה מדהים. הלקיית אל-ג'יש ביג'י פי אל-ליל בלאחס ללאולד. هذه طريقتهم عشان يجبرونا نوقف الاحتجاجات. אנחנו בגיל הזה, שאם אנחנו היינו גרים בבילין, אז היו דופקים לנו בדלת באמצע הלילה, והם מספרים לנו שאנחנו זורקים אבנים. ואני חושב למה בגלל שאני נולדתי כמה קילומטרים לכיוון השני? כי האנשים שנעצרים באותו היום, נגיד, בלי זה, לפעמים עושים את זה רק בשביל החיילים להפחיד אנשים. כל פעם יש איזשהו גל של כניסות של חודש או חודשיים שנכנסים ועושים המון מעצרים, כי המפקד באזור החליט שעכשיו הוא רוצה... הוא הולך להפסיק את ההפגנות, וזה הדרך שלהם לעשות. וכנער לא סיפרו לי שום דבר מהדברים האלו. והייתי בסביבה שמדברת על מה שקורה, כמו שתיארתם פה גם כן. ובאיזשהו שלב הרגשתי נבגד, שבעצם הסתירו ממני לאורך כל השנים. הכי חזק שאני הרגשתי זה פשוט כעס כלפי החיילים, פשוט הרגשתי... כעס כלפי הצד שלנו, הרגשתי פשוט כל כך כעסתי על איך נתנהגו. ופשוט היה לי כל כך קשה לראות את הצד שלי כביכול, שאני כן בכל זאת מזדהה עם הצד שלי, ואני ישראלית, ואני גם לא מתביישת בזה, אבל כשראיתי את החיילים ככה, זה פשוט הרגיש לי כל כך רע, ופשוט רציתי פשוט, לא יודע, פשוט... לא מדברים איתנו על נושאים כאלה בבית ספר, ואני תמיד רואה את זה כאילו קצת, אולי בריחה, אולי צנזורה, אני לא יודעת, אבל זה לא, זה משהו כאילו... ילדים לא לומדים לחשוב. אם הילדים האלה יכולים לראות את זה ולהתמודד עם זה פנים מול פנים, אני לא חושבת שיש שום סיבה שילד בגילנו לא יכול להתמודד עם דבר כזה. בטח שלא שיש את הרוח הזה של הילדים שרואים אותם על המסך ומחייכים ורואים שזה ילדים שמתמודדים כל כך יפה עם דברים כל כך קשים. אני חושבת שזה ממש חשוב שהחינוך מתחיל עוד בנוער ומשרד החינוך. החלטה על איזושהי צנזורה שאפילו אין לנו איזשהו דרך להתערב בה או... בזה שהם לא מראים שום דבר, הם בעצם נוקטים עמדה מאוד ברורה כי הם חוסמים את הצד של הסרטים האלו, אבל דברים אחרים כן מכניסים. נפתח מבצע שלמה גליל. המבצע בלבנון מתדרדר למלחמה גם עם סוריה. צה"ל רשם מספר הישגים צבאיים מרשימים. כמו שיא עולמי בהפלת מטוסי אויב בקרבות אוויר. 79 מטוסי אויב ו-0 עבודות לחיל האוויר. תודה רבה, זכות גדולה להיות כאן. נהנה ביחד. בעיקרון המבצע הזה זה יוזמה של החיל הארוך בשיתוף עם חיל האוויר. המטרה היא, כמו שאמרתי, ליצור את הקשר הזה, את החיבור לצבא.
בדרך עקיפה זו אחרת גם כנראה למנוע תופעת ההשתמטות, להביא ליותר, להעלות המוטיבציה לגיוס לצה"ל. מעבר לזה, להציג את כל ההישגים של מדינת ישראל, לחזק את תחושת הגאווה הלאומית. סבבה, אז היה לנו פה ערכים בעצם שמובילים אותנו. אם זה האחדות, ברגע שאתם רואים שכולם מאוחדים, אפשר בעצם לנצח ולעשות משימה. אם יש לנו דבקות במטרה, אם יש לנו איזושהי מטרה מסוימת ואנחנו דבקים בה ואנחנו עושים הכל למען הצלחתה ולמען הישג היעד הנדרש, אנחנו משיגים אותו. חסרים דיין, מי אבן? זה כפר קטן, כל ישראלים שזה כפר, כל ישראלים זה ישראלי, רוצה שלום, אהנה ובלישראלים, אולד العم يعني عود حبيبي انت ليخ من بو واحنا ليخ لكفر شلانو انا ولا طما شو بس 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 פושעים! תביאו אמבולנס עכשיו! הוא שם את החבר'ה, נדבנה, נדמם! תן לו, תביא גז, גז, גז! תן, תן לו! אני מאוד רוצה להראות את זה בבית ספר שלי, בשכבה, לפחות בכיתה שלי, וזה כל כך חשוב בעיניי לעשות את זה, ואני חושבת שזה באמת חובה לכל בן אדם לראות את הסרט הזה, כי זה משנה את החשיבה בשעה. השאלה שלי זה מה אני אמור לעשות אחרי שאני רואה את הסרט הזה, או מה אני אמור לעשות בכלל כדי לשנות את זה. בגלל שהסרט הזה עבד עליי, אני הרגשתי ש... בסרט אני הרגשתי שאני רוצה לשנות את זה, ומה עכשיו אני עושה? תמיד... בישראל חופש אקדמי וזה, והנה אנחנו רוצים להראות, ושבגץ, אז תמיד מפרסמים דברים, וישראל דווקא מעוניינת, ולהראות דווקא מראה עד כמה ישראל היא ליברלית, וישראל, זאת אומרת, אין לה בעיה לקחת קרדיט על זה, אבל ברגע שזה הגיע לחינוך, דווקא החינוך זה האמצעי של הממשלה ושל הצבא, שהגיעו החיילים שלא מבינים כלום אחר כך. שיקבלו את השטיפות מוח של הצבא. חושב שאם הסרט יקבל איזה פרס משמעותי, משהו שיביא לו פרסום בתקשורת הישראלית, זה יגיע גם ליותר אנשים בחברה הישראלית, אבל גם לנוער שישמע על זה, אולי מורים פתאום ידברו על זה רק אם הם מזכירים את זה, וגם נוער שכבר ראה את הסרט, אולי ירגיש יותר בנוח לספר לחברים. After the screening, several of the students said that watching 5 broken cameras changed completely the way they think and it will impact their lives. I really hope that with your support we can bring this film to more Israeli youths.